ונשמעתי שבואו לאחר שישה חביות. זה נעתו לא? לא. איך זה? איך? אתה עושה אני שמעתי ככה. מי רבי נחמן הורדנקר? כן. הסבא של רבי נחמן? הסבא של רבי נחמן. אני שזה גדולה. אין עוד חיות שאנחנו בן כאילו שאנחנו בן כאילו שמקפיא שלו שאילו מה היה השם שלו? מה היה השם שלו? אין אני אנחנו רואים שהוא נכן בסיסור על הדרך וסנור תחך אישה סעדיה אולי? עצמי שמורים בצבאיה כן סעדיה בצבאיה כן אבל זה היה אחרי אני עצב על הדרך סיסור וגם מבין הקודש הידיע את הסוד אבל שם כך הצעה להיות בסוד ולא יאללה אני הייתי את הסוד איך קרובה ראי את הסוד והיה מיסים משפעות באלה שמחזמירים שמישם זה ואנחנו בן שמרה אנחנו בן כאב ובן סמרית נצא אישה ויאמר כל יסוד נבוא
Thank you.